הוא העייפות, חלק גדול מהשחקנים שיחקו 30 דקות או קרוב לזה במשחק הראשון, מקווים שהם לא יפלו מהרגליים. גם בנוסף, חוששים מבעת המיסמאץ'. קולמן בשמירה צפופה מאוד, הוא עובר את קולמן בלי שום בעיה, סל בעבירה. יכולת חדירה שלו היא עתירה. שים לב לשון ההתקפה על החצה. 3:50 על השעון עד לסיום הרבע הראשון. וואו, רק למי עוצר אותו? והוא נראה ילד. כן. שלושה סקנדינבים על המגרש, תבדוק לי כמה ישראלים אלי. רגלנד אחד. ו-2-0 על הפועל חולון אחרי 3 שנים. מי שיחק בפועל חולון? 84 עם נברסון ושפע. זה בעפולה. והסדרה עם חולון? זה מה שהקהל של הפועל חיפה אוהב. הכדור לשוחמן, שוחמן חכם, יש לו יופי של כדורסל. הוא נותן דגש הגנתי בעיקר, אחד לשחקנים שלו, והוא למנוע את המסירה פנימה, איך עושים את זה? על ידי לחץ יותר טוב על המובילה הכדור של הפועל חיפה. רגלן. איזה שחקן. תוצאות של הפועל חיפה בסיגרס. פייטר. רגלנד, אף אחד לא שומר אותו והוא פוגע! יא, רצה למתפרצת, יתרון מספרית, פה חטיפה נהדרת. רייטר חודר, והנה השלשה שלו. הנה התשובה! כולם ירדו לאלת השבוע, לא יודע מה קרה, חילקו שם כסף. יש את הלשכת עורכי דין, אני יודע מה. מחצית שלי יצא לדרך, התכונים של עומרי מענאי. אומנם אין מלונות באלת, אבל מנהל הקבוצה של הפועל חיפה הבטיח להם חצי בצחוק, חצי ברצינות. רגלן, שוב מפציץ, טוב! רגלנד, כל הדרך, תראה כמה גבוה הוא עולה, 1.82 מטר ורגלנד. בקלס, סיגרס, קרטר צמוד אליו, והנה חטיפת הכדור של רגלנד. מצוין רגלנד, איזה כדור, איזו התקפה של הפועל אילת. בראון, וואו, איזה כדור לשולטה בראון. ג'ו רגלנד נותן פה הצגה. רגלנד, הדור הזה יוצא להובר, בום, איזה סל נהדר, יופי של שלשה. רגלנד, איזה כדור של רגלנד, הוא פשוט עושה מה שהוא עושה כאן. או על דאבל דאבל. שהוא סובל מסחרחורת ולכן עדיף שהוא לא היה לפרקט בדקות הקרובות, לא בטוח שהוא יוכל לחזור אגב. לא, ממש זה רווח לגבי הנפיחות, שים קרח ותלחץ כל הלילה. עדיין משמעותי. אופק אביטל עומד לחזור בהפועל חיפה, רגלנד. יו! שלשה חמישית שלו, 20. כבר חוסם טוב, קנן נבנס הולך מתחת לחסימה בטעות, במקום אולי להתנפל על רגלנד, גם הוא וגם בקלס. בן קארטר. יפה אופק, יפה. אביטל. הנה הפועל אילת עם רגלנד. יו, איזה סל. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.